איזה משנה. טוב. ובפרק תחלת הפליגו אמוראים במלטה. כפי שאמרנו, יש מחלוקת אמוראים בדבר זה. כלומר, האם צריכים גם גדיל וגם ענף, או רק זה, או זה, או זה. זה המחלוקת. תלבב אבל חנסה בכתיב גדיל וכתיב פתיל. בפרשת כי תעשה כתוב גדיל אם תעשה לך. ואילו בפרשת שלח לך כתוב ונתינו עשית כנף פתיל תחלת. מה אני, מה אני לומד מזה? או גדיל, או פתיל, או זה, או זה. אם אני רוצה לעשות, אם אני רוצה לעשות גדיל, יצאתי, אבל רוצה לעשות פתיל, יצאתי, לא צריך גם, גם גדיל וגם פתיל. מה זמן אתה עושה בתורה ב-18, כתוב אצלך ציצית, אתה מתן בבדיחה. אז עכשיו נלמד, עכשיו נלמד את הדבר. כן? ורב סבא לעולם פתיל. מה הרב אומר? לא, זה לא נכון. כשם שצריכים גדים, צריכים גם פתיל. שתיהם. רם פתיל בעינה. כן. כן? כן, גם פתיל בעינה. גם פתיל בעינה, כלומר גם פתיל בעינה, כן? ושלא תטעה, שלא תחשוב, אומר פתיל ולא גדיל, אלא גם זה בעינה. אז אומרים, אז שואלים לפי שיטת רב, והוא גדילים למניינה, למה צריכים גדיל? אז אומרים, גדיל זה לא בא ללמד אותי שיכול להיות הכל קשור, לא. זה בא ללמד את המספר החוקים מהתורה. הגדיל שיניים. גדילים ארבעה. מה זה גדיל שיניים? גדילים ארבעה. אמרתי שכתוב בפרשת כי תעשה, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסודך שדך סיבה. ואמרתי. שיש דלשה במסכת יבמות, שהכסף משנה ואיתה דלשה, בפרק הבא במסכת יבמות. גדיל, אם היה כתוב גדיל, הייתי לומד שיניים. איך אני לומד שיניים? זה מהתרגום שראינו בפרשת תסבר, אבל רואים שהנושא של גדיל זה דבר שזור. עכשיו, אני רוצה לעשות שזירה, אני לא משתמש במילה שזירה במונח המודרני. כשאומרים שזירה, זאת אומרת שאני לוקח שני, אני עושה מזה שרשרות, כמו כשכתוב בפרשת תסבר, שרשות גדלות. עכשיו, כדי לעשות שרשרת בשני חוטים, מחוטים, כמה חוטים אני צריך מינימום? שני חוטים. אני צריך כמו שבסוכה, הילדים אוהבים לעשות את הקישוטים האלה שהולכים מיד ועושים מזה שרשרת, מה מינימום שרשרת? שניים. אז אם היה כתוב גדיל, הייתי לומד כמה חוטים יש פה, שאלה, אבל לא כתוב גדיל, כתוב גדילים. גדילים זה לשון רבים. מה המינימום של לשון רבים? ארבעה. אז זה ארבעה חוטים. אז רב, הוא משתמש בפסוק, גדילים תעשה לך, לא ללמד שאופן הסיסי צריך להיות או גדיל או פתיל, אלא הוא משתמש בפסוק הזה ללמד אותנו מספר החוטים של הסיסיות, שזה אמרתי בדרשה שלי היום, בבית כנסת, נתתי דרשה היום, והסברתי שזה דין מופלא, כן? כפי שאתם יודעים, זה אחד מהדינים המופלאים. טוב? עכשיו ממשיך. עשה גדיל ופותלהו מתוכו. אז איך אני עושה את זה, אם לפי שיטת רב? זה העניין. קודם כל, תעשה גדיל. ואחר כך, תפתל את הגדיל. אני אסביר. יש לנו את הסיסיות. אני מכניס את הסיסיות לתוך החור, לתוך הקנה, כן? עכשיו אני קושר. עכשיו אני עושה גדיל, נכון? מתוך אותו גדיל צריך לצאת פתילות. ממש כפי שאנחנו עושים הסיסיות היום. יש החלק הקשור, שזה הגדיל, ומתוך הגדיל יוצא חוטים. למה? היה יכול להיות ההפך. היה יכול להיות שיש את החוטים האלה, ואני משוזר אותם מלמטה. גם אפשר. אבל אולי זה היה זה. הוא לא יודע כשכתוב גדילים, מעין לך שזה מלמעלה למטה ולא מלמטה למעלה, אלא עשה גדיל ופותלהו מתוכו, שמתוך אותו גדיל יצאו פתיליות, כן? וזה החוטים של הסיסי, כן? אתם מבינים? אני מבין, אבל אני אשאר מניין לו. אז אתה תראה, קודם כל זה בגמרא, עשה גדיל ופותלהו מתוכו, ועכשיו אתם תראו שגם ככה כתוב בספרי. המקור לדבר זה, זה בספרי שזה מקור תנאים. אז הוא לא המציא את זה, הוא סומך על התנאים, מה שכתוב בספרי. טוב? וכתוב בנימוקי יוסף. רבי יוסף חבוב, זה פירוש על הריב.
בשם ראשי. ופותלהו מתוכו, מה פירוש הדבר? הלא, זה לשון הגמרא. עשה גדיל, ופותלהו מתוכו, זה לשון הגמרא, נכון? אז ראשי מסביר, כלומר, שיהיה הענף אחר הגדיל. ולא שיעשה הגדיל בסוף הפותל. אני הייתי אומר, אם אני צריך גם גדיל וגם תדיל, אז אולי כשאני עושה את הסיסיות מלמטה, אני אשזר. אבל אני לא אשזר עד הסוף, אני לא אשזר עד כנף. אז מהכנף יהיה מחותים שהם נפרדים, אבל מלמטה אותם מחותים הם קשונים, שזולים. לא, זה לא ככה. אלא עשה גדיל ופותל מתוכו מלמעלה גדיל ומלמטה. החוטים, שיעשה הגדיל בסוף החוטים, מוסף המובן הזה, שסליחה, שיהיה ענף אחר הגדיל ולא שיעשה, סליחה, ולא שיעשה הגדיל בסוף החוטים. זה ככה אומר ראשי. והתוספות כתבו, זה בספרי דריש. ספרי, זה יש כמה ספרים חשובים מאוד בגמרא, כן? שהרמב״ם אומר, הספרים האלו הם מקור להלכה. לא חוזר איזה מקור להלכה. כן? נגיד שמישהו מביא איזה מדרש, לא יודע, מדרש ספר תהילים, זה טוב, זה לא... אבל זה לא מקור להלכה. הגמרא אומר, יש המשניות, ודאי זה מקור להלכה. יש התוספתא, התוספתא של רבי חייא. יש ספרה, זה ספרה, זה ספר של מדרש הלכה על ספר ויקרא. חשוב מאוד. ועוד ספר, שזה מקור חשוב להלכה, זה ספרי. מי כתב את הספרי, מי יודע? ספרי זה רבי שמעון בר יוחאי. ספרי זה מדרש הלכה על ספר במדבר וספר דברים. זה ספר, זה ספרי. עכשיו, כתוב בספרי, התוספות מביאים את הספרי. דריש, ועשו להם סוסית. שומע אני, יעשה כולם גדינים. כתוב ככה בספרי. על הפסוק ועשו להם סוסית, יש דרשה. שומע אני, יעשה כולם גדילים. מהפסוק בפרשת כי תעשה, שכתוב גדילים תעשה לך, הייתי לומד. שיהיה הכל גדיל כמו שעשה אותו גברה של הבא שתלת שכולה תחלת, שעשה הכל רק גדיל ולא היה שום ענף, נכון? אולי ככה זה, כתוב גדיל מתעשה לך. תלמוד לו, מה סוסית? זה הסיבה שיש הפסוק סוסית. למה סוסית? זה כמו סוסיות הראש, כן? ויחזן עם הסוסית ראשי, אז זה החוטים, זה נפרדים, כן? הסוסית זה בא ללמד על הנושא הזה של ענף, שלא יהיה הכל גדיל, כן? תלמוד מה סוסית. הכסן, כדי שתהיה גדיל, מן הענף. אז יש לך פה את הענף. הענף, כשאתה מכניס את החוטים לכנף, אתה חושרה. אתה עושה פה איזה קשר מלמעלה, נכון? כזה, אז זה הענף. הגדיל, הגדיל זה יוצר מהענף. אז יש פה את הכנף, יש פה ענף, כן, שזה הלוב הקשור הזה, ויש פה עכשיו גדיל. אז זה גדיל מן הענף. בסיסית מהגדיל, ומתחת לגדיל יש סיסיות. ממש כמו שאנחנו עושים את הסיסיות היום. עכשיו זה אחרת, הרי הגדיל לא... לא, אז הייתי אומר, לא, הוא מביא גם את תוספות, להראות שתוספות. לא, בגלל שהוא עכשיו מביא את תוספות, להראות שתוספות בראשי, בדיוק כמו הרמב״ם. שאיך אפשר לעשות זה אחרת? אפשר לעשות הסיסית מן הענף, הגדיל מן הסיסית, כפי שאמר ראשי, שהייתי חושב שאולי אפשר, יש לי פה את החוטים, אני אשזר את החלק התחתון של החוטים, ואילו פה למעלה זה לא שזור, כן? אז פה אנחנו רואים מה שגם הראשי, גם התוספות, גם הרמב״ם, וכל הפוסקים, אין בזה מחלוקת, הבינו את הגמרא, מה זה עשה גדיל ופותלהו מתוכו, ללמד אותנו שפתיל מלמטה וגדיל מלמעלה ולא ההפך, מובן? אז זה ככה שיש פה עיון בהלכה, אנחנו רואים שכל הראשונים הבינו את הגמרא באותה צורה. טוב, זה סוף הספרי שמביאים התוספות בספרי שהתוספות הביאו. טוב, והדר הייתה קשיא לרבה ברבה חנה, והנה אנחנו רואים דבר שאנחנו רואים את המקור לרב, שרב ראה את הדבר הזה, אמר יאה גברה ולא יאה תחלתה, סליחה, יאה גלימה ולא יאה תחלתה, אמר זה גלימה יפה, אבל תחלת זה לא שווה בגלל שזה אין שם ענה, מאין לא? בספרי, הספרי הזאת. ופה אנחנו רואים קושיה לרבה בבר חנה, איך רבה בבר חנה אומר שזה בסדר, זה נגד הספרי. וכן כתב המרדכי בשם נשי, גבי כיוון להשתראה לאי, השתראה לכולך, באותו מקום, בגמרא, המרדכי כותב אותו דבר בשם נשי,
דקטיברי רב מכאן הלכה כרב ולא כרבה בברחנה. יוצא הלכה למעשה שצריכים גם גדיל, חלק קשור, וגם פתיל, חוטים נפרדים. רגע, שאחר רבי בר בחנך בעצם אמר נגד הספרי, זאת אומרת, אמר שמהגדיל, מאיפה הביא את זה? הוא גם מסתמך על משהו. נכון, הוא לא מסתמך. יכול להיות שהוא לא היה מודע לאותו ספרי. יכול להיות שהוא לא היה מודע, או שהוא לא פסק הלכה. לפעמים אנחנו רואים מעט תראה שהרמב"ם באף לא פסק הלכה כמו כל ספרי וספרי, אז יכול להיות או שהוא לא ידע, או שבשבילו הלכה לא כמו אותו הספרי שהוא בא. כן, בין כך ובין כך. כן. ועמד אמרינן ורב לעולם פתיל בעינן כתב רי דאחי פירושו לעולם פתיל נמה בעינן. כשכתוב בגמרא שלשיטת רב צריכים פתיל, אל תחשוב שכוונת רב שאפשר פתיל בלי גדיל, ודאי שלא. פתיל בעינן זאת אומרת בנוסף לגדיל צריכים פתיל, הוא רואה אותו בחור, אותו בחור יש לו גדילים ואין לו פתיל, אז הוא אומר פתיל בעינה. לא שהוא אומר שאפשר פתיל בלי גדיל, הוא פשוט מסתכל על המגדה הזה, הוא איפה הפתיל? צריכים פתיל, טוב. ואלה זה בעינה פתיל וגדיל, צריכים גם זה וגם זה, הוא באחד למתקשר. והכי עבדינה השתה, זה איך שאנחנו עושים היום, והכי תענה בספרי פרשת שחלקה עד כאן, יפה. זה סוף לשון התוספות. סליחה, זה סוף, אני מתנצל, טעיתי, זה סוף לשון נימוקי יוסף. נימוקי יוסף הביא את שיטת רש"י, נימוקי יוסף הביא את התוספות שמביאים את הספרי, ונימוקי יוסף הביא גם את שיטת המרדכי. בבקשה, מה השאלה? כאילו, לפי מה שכתוב בשמונה עשרה, אז כאילו זה כאילו הכל להשכנע, אבל איך כתוב, איך אנחנו נמשיך? ונותנו, הסוסית הכנף בפילת החלף, כן. שעל אותו סוסית צריכים לתת כנף של החלף, כן? לא. טוב, בערך הם יססים, ביחד זה יססים, כן? טוב, זו תשובה לשאלה ששאלת לפני 20 דקות, זו התשובה. מה זה ראה לכם יססים? המסווה של יססים זה תגור. גם שיש עשיית יססים על הכנף, וגם שיש כריכת התחלק על הענף. זה המסווה של יססים, והיה לכם יססים. טוב, וזה הסווה שזה מסווה אחת, ולא שתי מסוות. למה כתוב היה לכם יססים? היית חושב שאולי זה שתי מסוות, ועשו להם יססים זה מסווה אחת. ונתינו הססית הכנף תרחז במצווה שנייה. אז לא, והיה לכם הססית, ביחד עם מצווה, כן? כשם בסוכות, לוקחתם לכם היום ראשון, פרי הסדר, בכפות תימנים, כן? אז זה, אנחנו יודעים, זה מצווה אחת. פה הייתי אומר, אולי זה שני מצוות. לא, זה לא שני מצוות, זה מצווה אחת. והיה לכם, אז עכשיו אתם מבינים את הפסוקים בתורה. כתוב, ועשו להם ססית, על כפי בידם לדורתם, זה הלבן שמכניסים, זה החוטים שמכניסים, כל החוטים מכניסים. ולתינו עשית כאן פתי חלב, זה הכליחות שעושים. והיה לכם יססית, זה המדינו. אולי אתה חושב שם מצוות? לא, זה מצווה אחת. והיה לכם יססית, טוב. כן, בבקשה רואים. מה בדיוק ההגדרה של גדיל? איפה שכרוך? כן, הגדיל, הגדיל, כשאנחנו משתמשים במילה גדיל, בכל הקונטקסט הזה, פירושו של דבר, החלק של הכליחה. כן? כשאמרנו גדיל, בפרשת תסבר ראינו שזה חיבור של שני חוטים גם יחד, כן? אז תליית החוטים זה לא גדיל, קוראים לזה ענף, כן? או קוראים לזה פתיל, אפשר לקרוא לזה או פתיל, תליות, כן? או תליות המהר, או ענף, כן? אבל זה לא גדיל, גדיל כשאני מחבר ביחד כמה חוטים, לזה קוראים גדיל. אז למשל בחושן שרשות זהב, אז הם מחוברים ביחד בצורה שכזו. נכון? אז זה גדיל. אז הגדיל זה החלק הקשור של מלמעלה. והחוטים שיוצאים מהגדיל קוראים לזה פתיליות. כי אני לא מבין בדיוק איך אפשר לעשות כאילו שהגדיל יהיה מלמעלה. כן, יש פה תלת. בואי מי תלת, פליז. אולי תחה זה, ולא, הנה, פה, יש. תביא לי את התלת, ג'ו. תביא לי את התלת, ככה אתה יראו אותך גם בוידאו, כן? טוב. בסדר, טוב. אז זה פשוט. זה הכנף, נכון? כל אחד מבין, החלק הזה זה הכנף, נכון? טוב, פה אני רואה,
זה החלק שכשאני שלשלתי, מישהו שלשל את החוטים לתוך הקנה.